אנחנו פותרים שאלה בזריקה אנכית ונפילה חופשית וכל הכיוון הזה. זה מתוך המכינה של אוניברסיטת אריאל. נקרא את השאלה, פחות או יותר, מנקודה נמצאת בגובה 80 מטר מעל פני הקרקע, סרטטתי איזה בניין שהוא 80 מטר מעל פני הקרקע, נזרק כדור כלפי מעלה במהירות שגודלה 30 מטר לשנייה. זריקה אנכית כלפי מעלה, כן? מסרטט, זה יהיה מדובר עד הפגיעה בקרקע, כנראה. חשב, כעבור כמה זמן מרגע זריקה. עכשיו בואו. מה שלא ישאלו אותי, יש פה דברים שכנראה תמיד אני צריך למצוא. אז בואו נראה איזה דברים צריך למצוא, בלי קשר למה שישאלו אותי, כי כנראה אני צריך אותם. אני לא רוצה לעבור סעיף לקרוא ולחפש את התשובה, פשוט מפרקים את הבעיה. אז מה שדוע לי ש-V0 זה 30, הזריקה האנכית כלפי מעלה הייתה V0. בואו נבנה את הנוסחאות שלנו. נסתכל רגע. למשל, זה הדברים שמבקשים, למשל לאיזה גובה מרבי הוא יגיע. אז בואו נסתכל, יש לנו V0 שווה 30. עכשיו לגבי G, בסדר? אנחנו קובעים שהכיוון החיובי כלפי מעלה. לגבי G שלנו, G זה תאוצה. עכשיו, תאוצה, אם גוף מאיץ, אז הכיוון שלו, הכיוון של התאוצה הוא עם המהירות. ואם הוא מאט, הכיוון של התאוצה הפוך למהירות. המהירות שלנו היא כלפי מעלה. והגוף מאט, כן? כשגוף נזרק כלפי מעלה הוא מאט. ולכן התאוצה היא הפוכה למהירות. אז אם המהירות חיובית, התאוצה תהיה שלילית. ומה המהירות בשיא הגובה? V0, VT שווה 0. בשיא הגובה הוא נעצר, כאילו, מהירות 0 ואז יורד. בואו נחשב את הקטע הזה, את הגובה הזה, את שיא הגובה מה שנקרא. בסדר? בואו נראה. אפשר למצוא את הזמן עד שהוא יגיע, 0 שווה, אני מציב בנוסחה, VT שווה V0 ועוד GT. בסדר? שימו לכם את כל הנוסחות, תתחילו למצוא את כל מה שאפשר. 0 שווה V0 זה 30 ועוד G, G זה S, זה מינוס 10 כפול T. אם נחלץ את זה, נקבל ש-T שווה 3. כלומר, לאחר 3 שניות, הוא מגיע לשיא הגובה. מה הגובה שהוא עובר עד השלב הזה? בואו נראה. מה הגובה? אז יש לנו את הנוסחה הזו, X שווה X0. אני, זה הקטע, פה חשוב השיעור הזה להבין, שפה סימנתי את נקודת ה-0 שלי. זה נקודת המוצא שלי. בסדר? זה נקודת המוצא, ולכן אנחנו קוראים לה נקודת ה-0. כל מה שיהיה מלמעלה זה חיובי, כל מה שיהיה מלמטה זה יהיה שלילי. אז כמובן פה בשיא הגובה ההעתק הוא חיובי, אבל בואו נחשב אותו, x שווה x0, זה ה-0, ההתחלה היה 0, ועוד v0 כפול t, אנחנו יודעים שבשיא הגובה הוא הגיע אחרי 3 שניות. ועוד, או במקרה שלנו פחות, 10 כפול t בריבוע חלקי 2. אם נחשב את זה, נקבל שזה מינוס 5 כפול 9. 45 מטר. אז הקטע מפה לפה זה 45 מטר. בסדר? 45 מטר, אז אנחנו יודעים שכל הגובה מפה עד הקרקע זה 125. איזה עוד דברים אפשר לחשב פה? שכבר מהניסיון שלנו צריך לדעת שזה מה שיבקשו מאיתנו. כנראה את מהירות הפגיעה בקרקע, בסדר? בואו נראה איך מוצאים את המהירות פה, בנקודה הזו. מהירות הפגיעה בקרקע. אני אשתמש בנוסחה של ההעתק. ההעתק שווה x0 זה 0 ועוד v0t ועוד gt בריבוע חלקי 2. אני אשתמש בנוסחה הזו. עכשיו בואו נשים לב. מה ההעתק שלנו, אם אני רוצה לחשב בנקודה הזו, מה ההעתק הוא? מינוס 80. למה? כי אמרנו נקודת ה-0 שלנו זה פה, והוא למטה, אז זה מינוס 80. שווה V0 זה V0, 30 כפול T. אני בעצם מחשב תוך כמה זמן אני אפגע בקרקע, בסדר? ועוד זה כבר אנחנו מכירים, 10T בריבוע חלקי 2. 10T בריבוע חלקי 2, זה אם נצמצם את ה-10 וה-2, נקבל 5T בריבוע. בואו נפתור את זה, זו משוואה ריבועית, אני מעביר הכל אגף ימינה, 5T בריבוע, מינוס 30T,
מינוס 80 שווה 0, אפשר לחלק ב-5 ואפשר לחלק, לא לחלק. בואו נראה, 30 פלוס מינוס חלקי 10 זה 30 בריבוע, עוד 4 כפול 5 כפול 80. אני עושה את זה במהירות וזה לא תמיד טוב, אבל בואו נקווה שזה בסדר. אז יש לנו 30 עוד 50 זה 80, 8, ויש לנו 30 פחות 50 זה מינוס, זה שלילי. זמן שלילי לא מעניין אותי ואני לא נכנס לזה. T שווה 8, כלומר לאחר 8 שניות מרגע זריקתו הוא יגיע לקרקע. בואו נרשום לנו את זה. T שווה 8, יגיע לקרקע, יגיע לקרקע. מה תהיה המהירות שלו פה? בואו נראה, יש לנו את הנוסחה. פשוט שולפים את כל הנוסחאות ומתחילים להציב בהן. VT שווה V0 ועוד GT. אז VT זה מה שאנחנו מחפשים, את המהירות של הפגיעה בקרקע, שווה V0 30, G זה כבר דיברנו, מינוס 10, כפול T. הזמן עד ההגעה לקרקע, זה 8. זה 80, 30 פחות 80, מינוס 50. אז המהירות שלו בקרקע היא 50 מטר לשנייה. למה זה מינוס? כי זה בניגוד. המהירות היא כלפי מטה, הכיוון החיובי שקבענו כלפי מעלה. המהירות היא כלפי מטה ולכן זה יוצא מינוס 50. בסדר? אז אלה דברים שצריך לעשות. צריך בדרך כלל בשאלות האלה שיא הגובה, כמה זמן יגיע שיא הגובה. מה המהירות הפגיעה בקרקע, תוך כמה זמן יפגע בקרקע. אלה שאלות סטנדרטיות, בסדר? שצריך למצוא. בואו כבר, אם אנחנו פה, נעשה ניתוח של השאלות מהסוג הזה. אני מעביר פה קו. זו בעצם איזה תעופה כזו כמו פרבולה. בסדר? הזמן של העלייה שווה לזמן של הירידה, לאותה נקודה. כלומר, אם הוא עלה לשיא הגובה 3 שניות, הוא ירד במשך 3 שניות ויגיע לאותה נקודה. בסדר? בגלל הסימטריה של זה. אם המהירות ההתחלתית שלו 30, אוקיי? אם המהירות ההתחלתית שלו 30, אז המהירות כשהוא יגיע פה לנקודה הזו, היא תחזור ותהיה 30, רק שהיא תהיה מינוס 30 כי הכיוון שלה כלפי מטה. בסדר? בגלל הסימטריות. איך אני יכול לחשב את המהירות הזו? אני אראה את זה אולי בהמשך. בסדר? אז דיברנו על הסימטריות. בסדר? כדור נזרק 30 מטר, במהירות 30 מטר, הוא יגיע לאותה נקודה גם במהירות 30 מטר. ולכן זה לא בריא לראות באוויר, לראות כדור באוויר, הוא יחזור באותה מהירות, אמנם לא עם השפיץ, אולי הוא קצת התנדנד התנגדות של הרוח, אבל הוא יכול לחזור במהירות די גבוהה חזרה לקרקע. טוב, עכשיו ניגש לשאלות, כי מה שהראיתי עד עכשיו זה פירוק של בעיה מהסוג הזה, וככה צריך לעשות עוד לפני שניגשים לשאלות. חשב כעבור כמה זמן מרגע זריקתו יגיע הכדור לגובה המרבי, דיברנו על זה, עד הגובה המרבי לקח לו 3 שניות. חשב את הגובה המרבי מעל פני הקרקע שאליו יגיע הכדור. אז הגובה פה זה 45, ביקשו מעל הקרקע זה בעוד 80. אז זה יהיה 125. כל אלה כבר חישבנו. חשב כעבור כמה זמן מרגע זריקתו יפגע הכדור בקרקע. מרגע זריקתו בדקנו זה 8 שניות. אנחנו חישבנו את זה, זה 8 שניות, ואפילו מצאנו את המהירות שהיא 50 או מינוס 50, הכיוון גם. בסדר? זה מה שאני אומר. אתם רואים כבר 3 סעיפים, זה כבר אוטומט. סרטט גרף, מהירות זמן, כולל ערכים מספרים לאורך הצירים, כלומר רוצים שנכתוב מספרים, אבל העיקרון הוא מהירות זמן. בואו נבנה גרף מהירות זמן, בואו נראה מה רוצים מאיתנו שם. נראה אותו לפה, כי יש לנו גם מהירות שלילית. זה זמן וזו מהירות. בדרך כלל פה זה לא מעניין. זמן שלילי. טוב. סרטט גרף מהירות זמן ותסמן מספרים, לסמן את הנגיעה שלו באות A, לסמן את הכדור מתי יגיע לשיא הגובה, בנקודה B, ב-B, באות B לסמן חזר לנקודה ממנה נזרק, בנקודה C הכדור הגיע לקרקע. אז בואו נדבר על נקודה A, שיא הגובה. לא, בואו נמנה את הגב, אחר כך נסמן את הנקודות. אז הוא מתחיל ממהירות 30, אז זה 30 פה. הנה מתחיל. מה קורה למהירות שלו? הולכת ויורדת, ובשיא הגובה היא 0. וזה קורה אחרי 3 שניות. עכשיו שוב, קו ישר. למה קו ישר? דיברתי בשאלות הקודמות,
שברגע שיש לנו תנועה שוות תאוצה, הגרף של מהירות זמן תמיד יהיה קו ישר. למה? כי זה מזכיר לנו פונקציה קווית. VT זה ה-Y שלנו, כאילו שווה V0 זה איזה מספר קבוע, נניח 8, והתאוצה היא גם מספר קבוע, כי זה תנועה שוות תאוצה כפול T, T זה המשתנה. תסתכלו, זו פונקציה קווית. זה מזכיר לנו דוגמה 2X ועוד 8. זה פונקציה קווית, אז זה תמיד יהיה קו ישר. אז אני יכול בשקט להעביר קו ישר. לסמן נקודות ולהעביר. אחר כך שיא הגובה, נכון? ואז הוא מגיע עד למטה, מינוס 50. נערך את זה פה, מינוס 50. וזה קורה אחרי 8 שניות. בסדר? אז אני יכול לסמן את הנקודה הזו. שימו לב, זה אותו קו ישר. למה? כי התאוצה היא מהוות השיפוע. והתאוצה היא 10 כל הזמן, או מינוס 10. ופה הוא הגיע לסי הגובה, המהירות 0, ושימו לב, עכשיו המהירות הולכת וגדלה, אבל היא שלילית. למה שלילית? כי בכיוון המנוגד, לכיוון החיובי שקבענו. טוב, בנקודה A, באות A סמנו את הכדור הגיע לגובה המרבי. איכן הכדור הגיע לגובה המרבי? פה, A. כן? המהירות 0 והזמן 3 שניות. אז פה רוצים שנסמן A. באות B נסמן את הכדור חזר לנקודה ממנה נזרק. באמת דיברתי על זה קודם, אבל תכף נחזור לזה. ובנקודה C את הכדור הגיע לקרקע, אז אנחנו יודעים 8 שניות חלפו להם. בואו נדבר לגבי נקודה B. אמרו, נקודה B תסמן שהכדור הגיע לנקודה ממנה נזרק. הנה, זה מה שדיברתי על זה קודם. אז באופן אינטואיטיבי הסברתי שהמהירות היא מינוס 30, והזמן שחלף, כמו פה, 3 שניות, אז גם הזמן שחלוף פה זה 3 שניות. אז עברו להם 6 שניות, והמהירות היא מינוס 30. אז הנה, 6 שניות איפשהו פה, ומינוס 30 זה פה, ו-6 שניות. הנה, זה נקודה B. B זה הנקודה שאליה חזר. אם אתם רוצים לחשב, אז אפשר לחשב את זה בעזרת נוסחה. ההעתק הוא מה? הוא 0. כשהיא חזרה לאותה נקודה, הכדור חזר לאותה נקודה, ההעתק הוא 0. אז 0 שווה V0 כפול T ועוד GT בריבוע חלקי 2. אם אני אפתור את זה במהירות, אני אקבל ש-T שווה, זה, פה זה 30T מינוס 5T בריבוע שווה 0, נחלק ב-5, נוציא T גורם שותף, נקבל 6 מינוס T. אז אפשרות אחת ש-T שווה 0, אפשרות שנייה ש-T שווה 6. וזה מה שאומר לנו, מתי הגוף היה בהעתק 0, ב-T שווה 0, כשהוא נזרק, ואחרי 6 שניות, זה מה שחישבנו. בסדר? 6 שניות. לא כתבתי פה, 6. וזה מה שהסברתי גם אינטואיטיבית, שהכדור חוזר לאותה נקודה, המהירות שלו, אותה מהירות של הזריקה, והזמן עלייה, כמו הזמן של הירידה, ולכן סך הכל 6. זה הכל, זה מה שביקשו מאיתנו בשאלה. אתם מוזמנים להיכנס לאתר קיבינימטיקה ולצפות בעוד פתרונות מספרי הלימוד הנלמדים בבתי הספר ובמכינות ובאוניברסיטאות. ביי, להתראות.